טוב, אז היי לכולם, וזה הערוץ שלי, ובעצם זה הסרטון הראשון שלי בערוץ. ואני מאוד מתרגשת, ובסרטון הזה אני אעשה את המשחק שקוראים לו מה אתה מעדיף, שהמשחק הוא שנותנים לך שתי אופציות, ואתה צריך לבחור אחת מהן. וזה מראה לכם את האחוזים של מי בחר יותר את מה. וכל הערוץ שלי ידבר על משחקים, לא רק על משחקים, על עוד דברים, אבל בעיקר על משחקים. אז בואו נתחיל בסרטון. טוב, אז זה הראשון, שמה אני מעדיפה או לעשות סקי או לעשות אומגה. אני יכולה גם לדלג על השאלה, ואני לא אוהבת את שתיהם, אז אני פשוט אדלג. יש כאלה שאי אפשר לדלג בהם, זה אומר, כאילו בגלל שזו שאלה קשה, אז אי אפשר לדלג עליהם. אוקיי, להיות אימו או להיות גוטי. אימו או גוטי. אין לי מושג מי אלו. אוקיי, אני לא רוצה אף אחד מהם, כי זה מגלים עם דורה או רוץ דייגו. להפליץ פלוץ חזק כל חצי שעה, או להפליץ פלוץ חלש ומסריח מאוד כל 5 דקות. להפליץ פלוץ חזק כל חצי שעה. להיות ג'ינג'י או להיות בלונדי. ליפול ממגדל אייפל או ליפול ממגדלי עזריאלי. אני לא יודעת בדיוק מה יותר גבוה, אז אני פשוט אדלג על השאלה. הנה, לא ניתן לדלג על שאלה זו מכיוון שזו שאלה קשה שאיננה ניתנת לדילוג. אז אני לוחצת הבנתי, ואני אשאל מה יותר גבוה, מגדל אייפל או מגדלי עזריאלי, ואני אחזור לכם. טוב, אז ענו לי, אייפל זה יותר גבוה, אז אני פשוט אפול ממגדלי עזריאלי. לאכול רק מתוק או לאכול רק מלוח? אני יותר בעניין של מתוק, אז אני אלך למתוק. בנג'י או צניחה חופשית? צניחה חופשית. כחול או אדום? כחול לדעתי זה כמו הים היפה, כמו השמיים. לאכול קקי או לשתות פיפי? אין מצב שאני... אוקיי. יהיה לך הכל אבל לא תהיה מאושר, לא יהיה לך כלום אבל תהיה מאושר. אני מדלגת. לראות טלוויזיה או להיות במחשב? לראות טלוויזיה. יש לי SVOD אז אני יכולה לראות משהו. או כדורגל או כדורסל. אני אלך על יותר כדורגל. כל האומיים? יו, זה 50-50. פייסבוק או סקירית? אין לי את שתיהם. אוטובוס או מונית? אוטובוס. One Direction או ג'סטין ביבר? מה זה One Direction? טוב, אני פשוט אלחץ על ג'סטין ביבר כי זה מה שאני מכירה. להיות מעשן כבד או להיות שטיין? לא יודעת מה זה. להישמע כמו קרמית או להיראות כמו מיס פיגי? ממידריון או ימית 2000? ברור שימית 2000. אקסבוקס או פלייסטיישן? אקסבוקס. אבא או אמא, די, זו שאלה הכי קשה בעולם. יו, אפשר לדלג על זה, איזה כיף. כלב או חתול? כלב. להיתקע בעץ או להיתקע בעמוד? אוי ואבוי לי, אוי ואבוי. אני אדלג.
קרבי או ג'ובניק? מיץ ענבים או מיץ פטל? מיץ פטל. אייפון או אייפד? אייפון. לבלות יום עם ג'סטין ביבר או לבלות יום עם מיילי סירוס? אין לי מושג מי זה מיילי סירוס, אז אני אבלה עם ג'סטין ביבר יום אחד. בואו נמשיך. להתעורר כל בוקר ב3, לקבל אגרוף לפנים כל פעם שאתה קם. להתעורר כל בוקר ב3. טוב, וזה היה הסרטון. מקווה שנהנתם. תירשמו לערוץ ותעשו לייק ותרשמו תגובות, וביוס, נתראה בסרטון הבא.